נצטרף באיזשהו שלב. בכל מקרה, הוועדה, בשונה משולה, היא ועדה סטטוטורית, שיש לה שיניים, שאנחנו נפנה למשרדים הרלוונטיים ונבקש תשובות, לא סיפורים ולא דיבורים. נבקש תשובות כדי לתת מענה לבעיות אמיתיות. לפני שנציגו את עצמם ראשי המועצות שנמצאים פה, ונפתח את הדיון. השייח, בבקשה. אנחנו מברכים יושבת-ראש הוועדה, אני רואה את הבלונדינית פה, והפתירה אותך. ברוך הבא. עוד פעם. אנחנו כמובן מודים על הביקור, על הוועדה כאן. חילקתי נייר עבודה שממש... חברים, נא לקבל טלפונים. הזכרתי כל הבעיות כמעט שקיימות היום בעדה הדרוזית. אנחנו מברכים את כולם, אהלן וסהלן, ברוכים הבאים. אהלן וסהלן. חברי העמותות שרואים את עצמם משתתפים של האזרחים, של התושבים, אני גם מודה להם במסגרת. הבעיה הראשית אצל העדה הדרוזית, ואני אומר, אם אנחנו נצליח לפתור את הבעיה הזאת, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במקום אחר. זה בעיה של התכנון ובנייה. כלומר, הכל קשור בתוך התכנון ובנייה. לא יכול להיות מצב שיישובים יותר מ-30 שנה לא אושרה להם תוכנית הרחבה. לא יכול להיות מצב כזה. לא יכול להיות מצב כמו יישוב עסקיה, שמשנות ה-70 התוכנית האחרונה הופקדה שם ואושרה. בכנסת בנייה לא מאושרת. אני רוצה לברך את ראש מועצת רמלה שהגיע עכשיו. לא יכול להיות, אני קורא לה בכנסת שכולם עכשיו בנייה בלתי מאושרת. כי כל הבנייה במגזר הדרוזי היא בנייה על אדמות פרטיות. לא אדמות של המנהל, לא פלישה, לא כניסה לרשות של אף אחד, בנייה על אדמות פרטיות של אנשים שבאים ובונים את הבית שלהם, וזה מצוקה אמיתית של הצעירים. מה יעשו הצעירים? מהדוח שביקשתי ממרכז המדע והמחקר של הכנסת, מראים ירידה בגידול הטבעי של העדה הדרוזית. וזה מראה לי שהצעירים הדרוזים כבר לא מתחתנים. כי אין להם איפה לבנות את הבית שלהם, אין להם איפה לגור. וזה אחת הבעיות הקשות שהמדינה ושהעדה היום סובלת ממנה. אנחנו מדברים על דברים שאני חושב, ואמרתי את זה כל הזמן. הדבר הזה לא היה צריך להעסיק אותנו. מה שהיה צריך להעסיק אותנו היום כעדה בשנת 2013 זה עניין של חינוך. כמה אקדמיים יש לנו, איך אנחנו מגדילים את האקדמיים שלנו, איך אנחנו מתקדמים בחינוך, ולא להתעסק בתכנון ובנייה. בכל מקום שהולכים, דבר ראשון פותחים ישיבה כחבר כנסת שמגיע לאיזשהו מקום, מה עם התכנון ובנייה? מה עם הכנסות שהצעירים חוטפים? אני חושב גם בנושא של הכנסות, שבית המשפט ידו קלה מאוד על הנושא, ש-120 ו-150 אלף שקל לא בלתי חוקית, בלתי מורשת. בוא נתקן את זה, יותר לא נגיד בלתי חוקית, בלתי מורשת. הבנייה בלתי מורשת, אני במליאה אומר את זה, בנייה בלתי מורשת, בכל מקום, הבנייה בלתי מורשת. לא יכול להיות שנגיע למצב של 130-140 אלף, להכניס אנשים לכלא היום. מה שאני מבקש מהוועדה זה אחד הדברים, בנוסף לזרז כל הנושא של תהליך בנייה, ואם הממשלה לא תזכיר ותיקח את הנושא של התעסוקה של המגזר, לא בהשקעה של כמה מיליונים, בהשקעה מאוד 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 רצינית בתעסוקה, שכל אנשים, בבעיית האבטלה בקרב אנשים, שקרוב ל-70% אבטלה בקרב אנשים, לא ניקח את הנושא הזה ולא נפתור את הבעיה של התעסוקה, אנחנו נהיה כאן עוד 10 שנים ונדבר על הנושא הזה. הממשלה צריכה לקחת את זה לידיים ולהשקיע המון כסף בנושא של תעסוקה, הקמת אזורי תעשייה, לא רק להקים אזור תעשייה כמו בפקיעין וכסרא-סמיע, שעומד ריק שנים רבות, לבוא ולהגיד כממשלה אנחנו רוצים להשקיע שם כסף, להביא מפעלים, להביא הייטק, להשקיע, להגיד למפעל שנמצא בתל אביב, בוא קבל כסף ומשתלם לך להקים את המפעל שלך באזור תעשייה כסרא-סמיע ובפקיעין, ושם שיעסיק הרבה אנשים. עוד פעם אני אגלה לך שאלה לכאן, תודה רבה, תודה לכל המפעלים שהגיעו. וזה 20 שנה יושבים בוועדות, עובדים ועדה, כולם מדברים, חוזרים,
ולא יוצא שום דבר. ורואים את האמת. 20 שנה לא היה תוכניות מתאר. ואיפה מעלים את הבעיות האלה? בוועדת הפנים. היינו בכנסת הרבה פעמים. כולם יפים, כולם מדברים יפה, כולם אבל ביצוע וצ'יקים, אין איפה לפרוח. ולכן, לא ייתכן. אנחנו יושבים, כמובן, יש דברים טובים והתקדמו, ויש דברים שלא התקדמו. בעיות היום עשו מהצעירים שלנו עבריינים, משפחות שכולות, ילדים, נשים עומדים בתי משפט בתור. איפה, למה הם בנו על האדמות שלהם, לא על אדמות מדינה? כי אין אפילו אדמות מדינה, יש 7-8 יישובים ביניהם ג'וליס, שאין חסומים, תמ"א 35, וזה עשיית כל הזמן משנים ומכניסים ומוציאים. בעיית האדמה ברמת הגולן, הרי ברמת הגולן, וזה הרבה שנים, באותו זמן הדרוזים לא הלכו לרשום את האדמות שלהם בגלל שלא היו מכירים עוד במדינת ישראל ויש להם אחים בסוריה. לא יכול להיות שלא רשמו היום, מוציאים שזה אדמת מדינה, שזה אדמה של ההורים שלהם. היום הרבה צעירים ברמת הגולן עד היום לא התחתנו בגלל שאין להם את השטחים האלה. בעיית רמת הגולן בקשר לאדמת המנהל צריך למצוא פתרון, אחרת יקרה שם לעקה גדולה, לא יודעים איפה זה ייגמר, וזה ימשיך ברמת הגולן לתוך הצעירים, בתוך מדינת ישראל. משפט סיכום? משפט סיכום. אני חייב להגיד את הדברים הטובים. אחרי ההגעה של ראש הממשלה לבית השייח לברך את העדה הדרוזית לרגל דוד, אנחנו ראינו שיש שינוי מהותי, שיש היום ממש 90 מעלות כלפי השרים לטפל בעדה הדרוזית. ואני רוצה להעלות על נס בביקורנו האחרון אצל שר הפנים, שהיה ביקור לתפארת מדינת ישראל, ועל המקום הוא נתן פתרונות להרבה דברים. אני מקווה השאר יגמרו, אם זה בקש תוכניות מתאר, אם זה אנשים במחוזות, מנהלי המחוזות, היום משנה היה, מתכנן המחוז גם היה, ושמענו דברים טובים, ואני מקווה שזה לא ייפול בין הכיסאות. חייבים לתת את הדברים הטובים. אני רוצה להעלות על נס את המאמצים שעושה השר ישראל כץ במשרד התחבורה לטובת העדה הדרוזית ולכלל אזרחי מדינת ישראל. זה דברים טובים מדברים, אבל עדיין הרבה דברים לא גומרים אותם. אני רוצה להודות לחמד עמאר ולראש הממשלה ולראש המפלגה שלו שעמדו על הרגליים ולא היה קיצוץ לדרוזים בפעם הזאת שהיה קיצוץ. תקוותי שדברי התעשייה תכף יחולקו המסים עם עקבת. אצלנו ביאנוח-ג'ת, מחצוב, בסלע, זה עניין של 10-15 יום עד שמחליטים שטח לבנייה. זה קשה מאוד, מבחינת כספית זה קשה. זה אומר שהפיתוח הוא מאוד יקר. גם מאוד, מאוד יקר. מי שצריך להבין את זה, איך תסביר, אנחנו כל פעם מסבירים את זה. המינהל שירדו לשטח בכלל, שלא ירדו המשרדים, יראו את זה. נביא אותם. אוקיי, תודה רבה לך. העניין של התכנון ובנייה, שזה הדבר הכי נוגע לנו, הכי נוגע לנו. יש מקום, בכביש ג'וליס, שאין לנו יותר אדמות מנהל, כולם בונים על אדמות פרטיות שלהם, ומי שיש לו אדמה פרטית יכול לבנות, ומי שאין לו יכול לבנות, באחוז קטן שיש להם אדמות פרטיות, צריך לפרוט את הגבולות של שטחי שיפוט, להקים ועדה ועדת פנים תרים את הכפפה ותקיים ועדה לפריצת שטחי שיפוט וחלוקת גבולות מחדש. ואני הרמתי את זה כראש רשות של ג'וליס, רציתי לעשות חלוקת שטחים עם משגב, מועצה מקומית משגב שהשכנה שלי, ומה שתקע אותי זה תמ"א 35, קו תמ"א 35, שיש אי אפשר, ובמנהל התכנון יש אטימות אוזניים, לא שומעים אף אחד, וכמה שמדברים איתם. ישבנו עם המנכ"ל משרד הפנים, קלעג'י, המנכ"ל לשעבר, ועם ראש מנהל התכנון, ועם מנהל... יושבת ראש לחברים שבאו לכאן, כי מי שהיה פעם 20 שנה יושב-ראש הוועדה הזאת היא חשובה. ואני מאוד שמח שאני מדבר גם על שני הדברים החשובים. תכף אני אגיד לך.
ואלי דיבר שיחל שינוי תפנית גם אצל ראש הממשלה, גם אצל שר הפנים החדש, ושבהחלט ראוי ציון. ויושבים כאן חבר'ה שהובילו את המשרד הישן, וגם יועץ השר סייר החדש, ונושא התכנון והבנייה הוא האקוטי ביותר מבחינתנו. תשימו את האצבע על העניין הזה. אם נושא התכנון ובנייה יהיה פולו-אפ בוועדה הזאת על רשויות התכנון, וגם יביא את המנהל, וזה גם יביא את האחרים, וזה הפוינטה, זה הקטע המרכזי, זו הבעיה. תתמקדו בזה, ואתם יכולים להתפתח על תקציבי הפיתוח של הרשויות ועל מענקים של המועצות, אבל מעבר לזה, הנושא הזה לפי הערכתי הוא נושא שהוועדה הזאת, אם תעשה לו מעקב קבוע בעבודה נכונה שלכם ראשי הרשויות, עם ראש העדה שיש לו את המועצות. אני רוצה להגיד לך כמה דברים טלגרפיים עכשיו אצלנו, למשל, לא מדברים על הדיור, מדברים על מצוקת הדיור. למה? כי אנחנו גרים במצוקה. גם אצל אל תגידי לי, אל תגידי לי, כי אני די מבין. גם אני? זה אחד. שניים. אל תגידו לי, אני יודעת מה, אני מזדהה עם הישראלים שלא קיבלו דיור. אבל אני רוצה לקבל. אני לא ראיתי דיור ציבורי אחד. אל תגידי לי שבעצם יש לנו כל הזמן, אנחנו תכנון מגיב. מה זה תכנון מגיב? זה להכיר באותן טעויות ובאותן נפגשים שהיו. אנחנו צריכים תכנון יזום. אוקיי, מותר לה. שלישית, אני רוצה להגיד לך, תראה, יש לי קטע הכביש במעט. מה זה? מעט שולחת לי מכתב שאני נותן לך, אני מוסרת לך את הכביש. הכביש הזה נקרא, יש קונזנזוס, שזה כביש המוות. כי כל שנה אנחנו יש לנו כמה... ואני שומעת מהרבה צעירים שאין להם אישורי בנייה, וזה מאוד מאוד מצער. אז אני חושבת שאנחנו צריכים לפעול על מנת לתקן את המצב הזה ולאפשר בנייה ביישובים דרוזיים. כמו כן גם תעסוקה. אנחנו צריכים למשוך לכאן יזמים וגם לפתח יזמות עסקית במגזר דרוזי. אנחנו רואים איך יעקה מפתחת מהמעסיקים שקמים, ובאמת יש שם תמיכה גדולה ביישוב הזה. אנחנו צריכים שלכל יישוב תגיע גם תמיכה. בנוסף אני רוצה לומר על יזמות בתחום הייטק. חייבים באמת לנצל פה, יש פה פוטנציאל גדול, נסגרו פה תעשיית טקסטיל ותעשיית הייטק פשוט נדרשת לכאן, עבודות מדויקות לנשים. העבודות שלנו כתובות, מוכרות כבר 65 שנה. הבעיה האקוטית והחשובה ביותר צריכה לבוא במשרד ראש הממשלה לדעתי. צריך קודם כל שמה למעלה להכיר שיש אפליה. הייתה אפליה במשך השנים למגזר הדרוזי בכל תחומי החיים. הדרוזים, קודם כל צריך לשנות את המדיניות. הדרוזים במשך השנים נתנו הכל. מדברים עכשיו על שוויון בנטל, מדברים על צדק חברתי. הייתה מחאה לפני 3 שנים. לדעתי צריכים לקחת את הדוגמה, המופת, האנשים שמשלמים מיסים, עובדים, לומדים, עובדים את המדינה, עושים את הכל, הם הדרוזים. ומה קיבלו? קיבלו הדרה, אפליה, כל המילים שאפשר להשתמש בהם. לדעתי... אם אני אצטרך לבנות קיר תומך באיזושהי שכונה, זה יעלה לי פי 7 צעד, ממש 7 צעד. זה מצחיק לאללה, 400,000 שקל אני לא יכול לעשות כלום עם הדבר הזה, וכמו כן מענקי האיזון. תוכניות המתאר, אני גם הצטרפתי לתוכנית לא מזמן, אני לא רוצה להרחיב העניין הזה, מכיוון יש פער זמן. גם תוכנית חיילים משוחררים, אני מבקש מהוועדה שתריץ את זה. מ-96 כבר התחלנו עם התוכנית ועדיין עד היום אין לנו חלוקה ולא שיווק. אנחנו עומדים ממש רגע לפני. אני מבקש, אם אתם יכולים לזרז את העניין ולהזיז אותו, אתם מבורכים מאוד. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה תוכנית ההבראה. אני נכנסתי למועצה עם 56 מיליון שקל גירעון. עשיתי תוכנית הבראה, ביצעתי אותה, התחלתי לבצע אותה, אבל מתי התחלתי? בנובמבר שנה שעברה 2012. ואז לא היה כסף בקופה של התוכנית הזאת.
מה אמרו לי? המענק שלך יעמוד על 25% במקום 50% גם מקופה לכל הרשויות, ובמידה וייכנס בעתיד הקרוב כסף לקופה הזו, אתה תקבל את הפיצוי של ה-25%. ואני ידעתי שנכנס כבר כסף, 296 מיליון שקל לטובת תוכניות הבראה, אם אני לא טועה במספר, לא רציתי במילה. אני חושב שזה המספר. נכנס 296 מיליון שקל לתוכניות הבראה, רבותיי, כן. נכנס 296 מיליון שקל לתוכניות הבראה, אני מבקש לעדכן את ה-25% מה שהבטיחו לי לפני כן. תודה רבה לוועדה. הדבר הראשון זה שהוועדה תוצרה עבר ולא קוימו להקפאת התהליכים על הבנייה הלא מורשית, ולבקש התייחסות, כי אנחנו עם כל הישיבות והניסיונות לפתור את הבעיות, האוכלוסייה שלא מיוצגת פה באופן ישיר אלא באופן עקיף עדיין סובלת מאותם משפטים. דיבר חברי חמד עמאר על 100,000 אנשים נשפטו לפני שבוע על סכומים של 400,000-300,000 בבית ג'אן וגם במקומות אחרים, ככה שמחכים מה שנקרא לערעור עד שתתברר התמונה. אז המכתב הזה יצא ויופנה לאותה כתובת, אז אני מקווה שאולי יצא משהו מהדבר הזה. הנושא השני, אני ראיתי את החברים, ואני מדבר בצורה רגועה וטובה. נכון, עד עכשיו. תאמין לי, שנינו... היית רואה אותו בכנסת, מה זה רגוע. במיוחד... נעים תאונות של להיות בחור. הנושא של תקציב ראשי הרשויות ותוכנית החומש של הממשלה, לצערי הרב, עם כל הדברים היפים ששמענו אותם פה, עדיין חלק ניכר מהתקציב לא מנוצל ולא הועבר לרשויות. וזה תקציב לא של... תקציב שהוגדר? כן, קיים, אבל לא... מאיר, מה קורה פה? מנהלים דיון בתוך דיון? לא הועבר, וזה לא של ראשי הרשויות שנמצאים פה, שבעוד חצי שנה יש בחירות. זה לאוכלוסייה שצריכה לקבל את מה שמגיע לה. ואם תבקשי את האחוזים, שנינו היה לנו פעם בקטע הזה בוועדת הכספים, אז... מאיפה יש לי כסף? בסוף הגעתי ל-28% להפגיע במפורטות. איפה שם כסף להפגיע? אני אומר למאמי, כמו שהחלפתי הפוך, תחליפו לי הפוך לצורכי ציבור. אישרו לי 3 מקרים, 3 כדורי גיהנום. זה הנקודתי, אנחנו מדברים על 2 נקודות. עכשיו יש שר הפנים, יש לו סמכות למינוי ועדה מיוחדת, ופינת שוורץ עשתה ביקור בזק, פתע בירכא ביום חמישי. אמרת את הדברים מקרוב. הבטיחה תוך שנה להזיז תמ"א 35, הסמכות שלה, 20% הקלה בחוק שלה. ראתה שירכא מדרום, דוגמה ירכא זה רוב הכפרים. התפתח ללכת בשני כיוונים, כיוון וחצי אפילו. זאת אומרת, הסמכות של אגף התכנון להזיז הקלה 20%. כש-20% הקלה, אז שטח שיפוט סוגר אותך. ג'וליס, אין לו מטר אחד מדינה שטח שיפוט. אבל יש הקלה, יש סמכות לבינת שוורץ ולשר הפנים. מוכרים כשכונות שיקום. לפי חוק תכנון ובנייה, אדם שבונה בשכונת שיקום הוא צריך להיות פטור בהיטל השבחה. לצערי, ועדות התכנון מתעלמות מאחור ושולחות תשלום לאנשים שהולכים מבקשים היתרי בנייה שולחים להם דרישות תשלום להיטל השבחה. סעיף 17 לחוק התכנון והבנייה פוטר תושב שהולך לבנות בשכונת שיקום בהיטל השבחה. למשל, אני אתן דוגמה, בירכא היה פטור בשנת 95 עד לפני שנה וחצי, פתאום ועדת התכנון החליטה לשלוח דרישות תשלום לתושבים לשלם היטל השבחה. אפשר לבדוק את החוק, ועדות התכנון מתעלמות בחוק. מה שאני אומר שצריך לפטור את כולם בהיטל השבחה. אני חייב להגיד ברשותך, כי אני עתרתי כמעט לבג"ץ. האזור המסומן לשיקום הוא פטור, ולא פטרו אותי. אוקיי, טוב. חברים, תביאו של המגזר, אולי נראה אחר. נכון. תכף נדבר גם על זה. הבעיות, אני יכול לומר לשב"כ, דני ועוספיא. אני באמת רוצה לפתור את הבעיות רק של 2 היישובים האלה. צריך 500 מיליארד שקל תוכנית רב שנתית, וכדי להביא אותם למצב שירימו את הראש מעל המים. עובדים פה בתקופת האמת. אנשים עם בורות סופגים לביוב.
120? כבישים? מי בסייר בשכונות האלה בראש המועצה? בן אדם הזה בסייר היה איתי שם. אנחנו נמצאים הרבה אחורה, לכן לידידי וג'י אני אומר, אנחנו לא בזמן הזה שאומרים, אני כמו כל אזרח, שים לו בתוכנית. ישים לו רק לתקציב מה שאתה יכול. נדרשת, נדבר על הסעיף הזה, הבעיות שמות של השר, אני מציע גם שהוועדה תוכל בהתאם ובתיאום, לא בתיאום עם השר, שהוא אחד המנכ"ל לעשות